עונת תערוכות הבוגרים החלה, אני לא יודעת אם אתה זוכר, שבוע שעבר נפתחה תערוכת הבוגרים של המרכז האקדמי ויצו חיפה. אז הנה היום מכללת טילטן לעיצוב ולתקשורת חזותית פותחת את תערוכת הבוגרים שלה. מי שיעבור עכשיו בסביבה, ממש עכשיו אפשר להצטרף שם למסיבת הרחוב שמתקיימת צמוד לטילטן לרגע הפתיחה. מאוחר יותר, בשעה 8:30, תיפתח התערוכה לקהל הרחב, קורה בטקס חגיגי שהתקיים על גג המכללה. התערוכה, אנחנו רואים אותה עכשיו, מעצבים קהילה, זה שם התערוכה, נושא השנה התמקד בקהילות שונות, כל אחד לקח את זה לכיוון שלו, הרבה דברים מדליקים. אגב, את קהילות, מדובר במכללה שמשתפת פעולה הרבה פעמים, באופן קבוע עם הקהילה, נושאים רבים, סטיגמות, נשים, גברים, שמנים, מכורים למיניהם, אתה יודע, מדובר בעיצוב, אבל כמובן יש כאן הרבה מאוד אמירה, הרבה קריצות והומור. גם הרבה חדשנות, אני רואה. מאוד יפה, אני הסתובבתי שם השבוע, מאוד מרשים. אנחנו ממש ראינו טעימונת, אז בואו נשמע עוד טעימונת מפי הבוגרים, הנה. העבודה שלי בעיקרון על שמנים, אנשים בעלי עודף משקל ואנשים עם השמנת יתר חולנית נקרא לזה. אני בעברי הייתי לפני 4 שנים שמן, 115 קילו, אם זה אומר משהו גם 27% שומן. היום אני 77 קילו עם 12% שומן. כי כשדיברו אליי בצורה מאוד חמודה וחנכנית כזאת של בוא תעשה דיאטה יש לך אישיות מקסימה. כן, בדיוק, אתה חמוד. אז זה נורא נחמד, אבל זה לא עובד. אני מוציאה את היידיש מהבוידם. החלטתי לקחת... אתה משמע מהבוידם. לגמרי. לקחתי שפה שמתקשרת אצל כולנו לאנשים זקנים, אנשים... לשמעון פרס שאומר מעיד הלב, והחלטתי לפנות לבני נוער, להגיד להם שיידיש שזה מגניב, ושהגיע הזמן להשתמש גם בסלנג. כל עיצוב מתחיל ברעיון, בקונספט, במחשבה, באמירה. אין אמירה, אין עיצוב, זה לא שווה, זה סתם קישוטים. אז כמו שאנחנו אומרים, אנחנו לא מקשטים, אנחנו לא ועדת קישוט, אנחנו מעצבים, ומעצב תמיד חייב שיהיה לו מה להגיד, מעניין, רצוי מאוד. עכשיו אפשר ללכת לראות את זה בטילטן. כן, כן, מאוד מעניין. אגב, גם בשבת, התערוכה תהיה פתוחה בשבת מ-10 בבוקר, ובמהלך כל הקיץ. אז יש מה ללכת לראות.